זאת אומרת, יש לנו כאן מפעל שבנוי מאבני ענק, בגובה ענק כדי להתאים לראש הגבעה, עם כמרונות שנמצאים בפנים. תסתכלו שוב על מה שאנחנו רואים כאן בפרינה של הר הבית. תראו לאיזה גובה הדברים מגיעים. תסתכלו על הדברים האלה מרחוק. אנחנו בעצם מדברים על סוג של, שוב, הארכיאולוגים קוראים לזה תמנוס, מתחם מקודש. אנחנו מדברים כאן על מבצר ענק, על מצודת ענק שנבנתה במרכז העיר, שבמשך כל ההיסטוריה שלה תהיה נפרדת במידה מרובה מההיסטוריה של העיר עצמה. תהיה תקופה אחת שבה יש שלטון שונה בהר הבית ובשאר חלקי העיר. בעקבות ההסכם שנחתם בין פרידריך השני, שהיה קיסר גרמניה, סיציליה וירושלים, ובין אל-כאמל, סולטן מצרים, נקבע שהר הבית יישאר מוסלמי, וכל העיר תישאר בידיים נוצריות. הר הבית הוא לא חלק אינטגרלי מהעיר. יהיו תקופות שבהם ירצו לקשר אותו מחדש לעיר, וזה ידרוש מאמצים לוגיסטיים כבירי ממדים. גם מלכתחילה, גם כשהוא נבנה, העוצמה האדירה הזאת נתקע אותו למעשה מן העיר. וזאת הבעיה הלוגיסטית הראשונה. איך אנחנו מקשרים בין המקדש הכל כך יפה, שרואים אותו כל כך מרחוק, ובין המוני האדם שרוצים להיכנס אליו. איך אנחנו מכניסים ומוציאים את המוני האדם האלה במהירות, גם להכניס וגם להוציא, כמו מצטדיון, המוני אדם, זה יכול להיות טרמפדה איומה. איך אנחנו פותחים מספיק פתחים, למספיק אנשים, שיוכלו להיכנס ושיוכלו לצאת. ואיך אנחנו משאירים מספיק מקום בשביל בהמות שיוכלו להיכנס ויוכלו לצאת. אנחנו צריכים הרבה פתחים, אנחנו צריכים לחשוב על הלוגיסטיקה של האנשים האלה. ושוב אני מזכיר לכם, זה לא אנשים שבאים לאצטדיון, קונים חפיסת גרעינים ופיצה. זה אנשים שבאים למקום הקדוש ביותר על האדמות מנקודת השקפה שלהם. הם צריכים גם להתאהר. הם צריכים גם להימנע ממגע מאנשים לא טהורים. אז יש לנו כמה דוגמאות לפתחים האלה שנקבעו בחומות של ירושלים. חלק מהם אנחנו נסתכל עליהם עכשיו, וחלק למזלנו אנחנו יכולים לראות אותם גם מבפנים, גם מבחוץ. נפנה קודם כל לשערים שנמצאים בצד הדרומי של הר הבית. הצד הפונה לרובע של ירושלים, הרובע הנחפר מאוד של ירושלים, הרובע המכונה עיר דוד. כמה אנשים חיו שם בימי בית שני, אנחנו לא יודעים בדיוק. כמה מהאנשים הגיעו דווקא מדרום ולא ממערב, אנחנו לא יודעים. אנחנו משערים שממערב הגיעו יותר, כי במערב יש לנו 4 שערים שנכנסים אל העיר. השערים בדרום מכונים שערי חולדה. יש לזה כל מיני פירושים, למה דווקא חולדה? לא כל כך חשוב לענייננו. חולדה הנביאה, יש כאלה שאומרים בגלל שנכנסים מתחת לקרקע והם מזכירים קצת חולד, זה פחות חשוב לענייננו. ישנם 2 שערים, אחד מהם מקורי, שניהם סתומים, אחד מהם מקורי, אנחנו יכולים לראות את הצורה שלו גם מבפנים וגם מבחוץ, אנחנו נדבר על זה מיד, והשער היותר מזרחי מבין 2 שערי חולדה, בצורתו נוכרית הוא שער ימי ביניים. מה נותר לנו מהשערים המקוריים? קודם כל נותרו לנו המדרגות שהוליכו את עולי הרגל שבאו מכיוון דרום ועלו להר הבית בירושלים. השער המערבי יותר הוא קיים במלוא גובהו ובמלוא הדרום. עוד מעט ניכנס ונראה מה קורה מבפנים. אבל לפני כן אני רוצה לעשות שוב זום אאוט. לראות את המדרגות האלה כפי שצילמנו אותם ממרומי הר הזיתים. תסתכלו כאן, אנחנו רואים, אמנם מרחוק, אמנם בזום, אמנם בטלה, אנחנו רואים את המדרגות, אבל אנחנו רואים את העוצמה של המדרגות המרחפות האלה שעוברות מעל מה שנמצא מתחתם, חלק מהן חצובות וחלק מהן עולות. הגרם המדרגות העצום שמעלה עולי רגל לירושלים. גם אפשר לראות, גם מרחוק וגם מקרוב, שהמדרגות האלה נועדו להאט את מהירות הכניסה והיציאה של האנשים.
יש מדרגה רחבה או מדרגה צרה, מדרגה רחבה או מדרגה צרה, אנחנו לא נמצאים כאן באיזושהי זרימה של אנשים כלפי פנים. אנחנו רואים עכשיו את המדרגות ממבט מקרוב. יש לנו כאן 2 גרמי מדרגות, גרם מזרחי יותר, שהוא צר יותר, הרוחב שלו 15 מטר, וגרם מערבי יותר, רחב יותר, 65 מטר. שוב, אנחנו חוזרים לעניין שכל העסק הזה תוכנן כלוגיסטיקה. הכניסה היא תמיד יותר צרה מאשר היציאה. בכניסה אתה בודק אם למישהו מגיע להיכנס, לא מגיע להיכנס, כן אפשר להכניס, אי אפשר להכניס. ביציאה אתה רוצה שכולם יעופו לך מהעיניים. שכמה שאתה פותח את כל השערים, שלא תהיה טרמפדה, שכמה אנשים שרוצים לצאת בתום הטקס יוכלו לצאת כמה שיותר מהר. השער המזרחי מוביל לשער המשולש, שאנחנו יכולים לראות את שערי החולדה המשולשים שאנחנו יכולים לראות אותם כאן, ואנחנו יכולים לראות גם את המזוזות של השער שהיו קיימות עוד בימי הבית השני. השער הזה, מה שאנחנו רואים עכשיו, תסתכלו, הוא לא השער המקורי, הוא שער מן התקופה הצלבנית. עכשיו, נפנה קודם כל לחברנו רוני רייך, שגם עבד וחקר את המקומות האלה, שיספר לנו קצת על השערים השונים של העיר. אנחנו שומעים גם כן במשנה במסכת מידות, ששערי חולדה נכנס בימין, מקיף ויוצא בשמאל. כן, זאת אומרת, היו מנהג, איך להתנהג, שאתה נכנס בצד ימין, ואתה מקיף כנראה את המקדש, ואתה יוצא בשמאל. בואו ננסה לראות איך נראה שער חולדה מבפנים. מה ראו אנשים שנכנסו פנימה? לשם כך אנחנו ניכנס לחלק של שערי חולדה העתיקים, כפי שהוא קיים מתחת למסגד אל-אקצא של היום. בפי המוסלמים הוא מכונה בשם אל-אקצא הקדומה, אל-אקצא הקדימה, ואתם רואים אותו לפניכם. אתם רואים המצלמה מתקרבת לאורך המסדרון, שבו הלכו האנשים בימי הבית השני. המסדרון הזה משמש היום כמקום תפילה, מתפללים כאן אנשים, אמנם לא עניין של יום, אבל המקום מוכשר לתפילה מוסלמית. אנחנו מתקדמים בזהירות, והנה אנחנו רואים את העיטורים שהיו קיימים בימי הבית השני בשער עצמו. אנחנו יכולים לראות תסתכלו למעלה. תסתכלו ואתם יכולים לראות את החציבה באבן שנעשה בימי הבית השני כשהמקום הזה היה קיים. תסתכלו על העמוד הזה שצולם שהוא חלק מהבנייה של ימי הבית השני. דמיינו שהשער אינו חסום, כפי שהוא נחסם בתקופות מאוחרות יותר, או בימי הביניים, בתקופה הצלבנית, ואחר כך בתקופה הצלבנית נבנה כאן בניין שחסם אותו מבחוץ, אבל דמיינו, מכאן הייתם יוצאים מהר הבית. לא נכנסים להר הבית. נכנסים, אני מזכיר לכם, זה מה שער המשולש. שם אנחנו נכנסים לחללים הקודמים שראינו אותם קודם, והנה אנחנו רואים אותם גם עכשיו, החללים של המסגד המרואני. כאן אנחנו נמצאים באל-אקצא הקדומה, ומשם היינו יוצאים מתוך הר הבית לאחר שהסתיימה התפילה והקרבת הקורבנות. מאיפה היו מכניסים את הבהמות? תשאלו, גם על כך, במקום הכניסה יש לנו נחפר כבש, עלייה מדורגת, שדרכה אפשר היה להכניס את הבהמות מבחוץ אל תוך הר הבית עצמו. כי בסופו של דבר, האנשים האלה הגיעו לצורך הקרבת קורבנות. עכשיו, לא כל האנשים שנכנסו, הם הגיעו לרחבה, לא כל האנשים היו רשאים או ראויים או יהודים מספיק בשביל להיכנס ולהקריב קורבנות בתוך העזרה, במקום שבו מביאים את החיות לבית המטבחיים שלהם. ובאמת, בין המקום שאליו כל אחד היה יכול להיכנס, ובין המקום הקרבת קורבנות, היה סורג, הייתה גדר, היה מקום שבו נדרשו האנשים לספק הוכחות נוספות להיותם ראויים להיכנס פנימה. והנה אנחנו רואים כאן את לשון השלט, שבה נאסר על אנשים שאינם יהודים להיכנס פנימה לגדר הזאת, וזה תרגומה. נסיים את הדיון שלנו בכניסות להר הבית
בשניים המפעלים היותר מרשימים, שנותרו במידה מרובה, חלקים גדולים מהם נותרו על עומדם עד עצם היום הזה. נתחיל בחלק הדרומי, היותר מפורסם, במה שנקרא קשת רובינסון. חוקר המקרא, אדוארד רובינסון, ביקר בירושלים ב-1838, ומצא חצי מטר מעל פני הקרקע, הוא מצא משהו שהיה מוכר לכולם, אבל הוא שם אליו לב, הוא מצא כמה אבנים בולטות שיוצרות צורה של קשת, שבולטות מהר הבית כלפי חוץ. הוא שיער שמדובר כאן בקשת קדומה, וכמה שנים אחר כך, אותו צ'ארלס וורן, החוקר של ה-Palestine Exploration Fund, שעבד בירושלים בשנות ה-50, הוא חישב על פי הזווית שהקשת יוצאת מתוך הקיר, הוא חישב אותה כעיגול שלם, חישב איפה שהיא אמורה לנחות, וחפר שם את אחד הפירים שלו. הוא חפר והגיע אכן לבסיס הקשת הזאת. גם בחפירות של מזר ובן דוב בשנות ה-60, ה-70 וה-80, וביתר שאת בחפירות של רוני רייך ויעקב ביליג ושוקרון, אבל בעיקר רוני רייך, בשנות ה-90 ואילך, נחפרה האומנה הגדולה שתומכת בקשת הזאת, ונחפרו החנויות והרחוב משני הצדדים. הקשת איננה סתם קשת, כפי שאתם יכולים לראות את זה עכשיו בצילומים שצילמנו במודל של הולילנד, ובסרטוט שאתם תראו אותו עולה, אתם יכולים לראות שהקשת הייתה בעצם סוג של מחלף. אנשים היו יכולים ללכת ברחוב, לעשות סיבוב דרך המדרגות, לעלות במדרגות, לעלות מעל הקשת ולהיכנס למשהו שנקרא הסתיו המלכותי, שעליו אנחנו נדבר עוד כמה דקות. הקשת היא קשת ענקית, במפתח של 16 מטר, במשקל של 1,600 טון, שעוברת בגובה עצום מעל הרחוב שעובר מתחתיה, ומגיעה ונוחתת לתוך אומנה, שבה נקבעו 4 חנויות שגם הם נחפרו לחלוטין. זהו מפעל הנדסי, לוגיסטי, תעבורתי, כביר ממדים. כביר ממדים. זה אחד הדברים היותר מרשימים שיש, והוא מוליך לא הישר לתוך בית המקדש, אלא לתוך הסתיו המלכותי, לתוך הבזיליקה המלכותית. חשוב לזכור שגם מצפון לקשת רובינסון, יש לנו שערים נוספים, 3 מהם אנחנו מכירים אותו. יש לנו שער שאנחנו לא יודעים את שמו בתקופה בימי הבית שני, נקרא שער ברקלי, הוא נמצא בפאתי העזרת נשים, ברחבת הכותל המערבי, רואים רק את הקצה שלו מציץ, כ-100-150 מטר מצפון לשער ברקלי, שנמצא בקצה הדרומי של עזרת הנשים, בקצה הצפוני של עזרת הגברים בכותל המערבי, יש לנו את קשת וילסון. קשת פחות מרשימה ברוחבה מקשת רובינסון, היא קשת ברוחב של 13.1 מטר, היא שופצה בתקופה מאוחרת יותר, ככל הנראה בתקופה האומית, אבל אנחנו לא יכולים להיות בטוחים, אני בכל אופן לא בטוח. בכל אופן, היא חלק ממערכת של קשתות, שחיברה בין הר הבית לבין העיר העליונה. זוהי מערכת של קשתות, גשר, שאתם יכולים לראות אותו כאן, בצילומים שעשינו בהולילנד, ואתם יכולים לראות גם שחזור שלו כאן. זה המקום היחיד שאפשר להגיע מהעיר העליונה, עם כל מגוון הבתים שיש שם, עם האוכלוסייה היותר עמידה, הייתה יכולה להגיע מהעיר העליונה לתוך הר הבית, בלי לרדת את כל העמק ולעלות במעלה מעייף כמו קשת רובינסון. הגשר הזה שימש לא רק להביא בני אדם מהעיר העליונה, הוא סייע גם להביא מים. עד שהקימו את הקשת הזאת, ככל הנראה, פחות או יותר בזמנו של לורדוס, ושוב בתקופות מאוחרות יותר, המים להר הבית לא הגיעו ישירות מהנקודה הזאת, אלא המשיכו בתעלה שהלכה לאורך רחוב הגיא,
עד קצהו, וחזרה לתוך התחום של הר הבית. אז הקשת הזאת, קשת וילסון, היא שריד, יש לנו שרידים נוספים, היא שריד של גשר ענק, גשר מונומנטלי, שחיבר בין הר הבית לבין העיר העליונה. מה יש על הגשר הזה היום? מעליו אנחנו יכולים לעבור, כמו שאתם יכולים לראות כאן, את רחוב השלשלת. רחוב השלשלת, שמחבר בין השוק לבין הר הבית, בגובה של הר הבית, הוא בעצם עד היום ממשיך את אותה מערכת שאנחנו מדברים עליה, מערכת הקשתות, שהולכת מן העיר העליונה להר הבית. כאמור, אנחנו מכירים כניסות להר הבית, כניסות שהיו מיועדות לכהנים, שני סוגים אחרים של תשתיות תת-קרקעיות, היו תשתית אחת של הוצאת מים מזוהמים, מי ביוב למעשה מהר הבית וגם ממקומות אחרים, תעלות ביוב, אבל הביוב מהר הבית הוא ביוב מיוחד, שהוציא את המים מהניקיון של הר הבית לכיוון נחל קדרון. זה סוג אחד של תעלות, ויש לנו גם תעלות ביוב אחרות. הרעיון שעיר גדולה צריכה מערכת של ביוב שתנקז את מי השופכין שלה למקומות אחרים, הוא רעיון שהחל ברומא בשלבים המוקדמים ביותר של הקיום של רומא, עוד על ידי המלך האחרון לפני יצירת הרפובליקה בסוף המאה השישית. הוא בנה את הקלואקה מקסימה, את מערכת הביוב התת-קרקעית, והערים הרומיות שהיו מצוידות גם במערכות מים שהוליכו מים אל העיר, היו מצוידות גם במערכת ביוב שהוציאה מים מתוך העיר למקומות אחרים. אז יש לנו בעצם 3 מערכות תת-קרקעיות. מערכת אחת של הזרמה של מים נקיים, מערכת שנייה של ביוב, מערכת שלישית להובלת בני אדם.